קרדיטס לסרטון הזה, ולאיש שנמצא בתמונה. ופעם בכדור הארץ, סוניק הולך במקום מוזר מאוד. איזה כיף לי, אוי! היי, מי את לעזאזל? שדיים. What the fuck? שלום, אני סוניקה. אני רוצה להכניס לך. היי, אבל אני בתול. מה? לא כל כך מהר. לא כדאי לך להתעסק. תודה רבה אולי. לא תודה. מה? What? טיילס! טיילס הוא לא החבר שלך יותר. אני עכשיו הולך להיות החבר החדש שלך. אבל טיילס, מה טיילס? עכשיו אני החבר החדש שלך. אבל מה אם שלך יזדיין טיילס? מה? אוי, תראה, אנחנו כבר שתקי כבר, אבל אני רוצה להכניס לך איכס. אני מור קוקי. אני אחזר מאוד. אני הולך לקחת חבילות של תראה את שלושת הילדים שלנו. חוסרבה! מה? דבר אפילו על ילדים. קוסבי. מה לה? ורק עבר הרבה שנים. מה יש לך בכלל? מכיר אותך לפני 5 דקות. אני אפילו לא יודע מי את. עזל. אבל אני נשואה איתך כבר הרבה זמן. אבל אבא, אבל לא. הוא ממש מחר. היי, בכלל לא ילדים שלי אלה. וואו, לקחתי את היהלומים. לא, בוא נהיה חבורת צוות. נשמיד אותו ביחד. יאללה אבא, אני לא יודע אבא שלך. בוא נעשה את זה. נו, מה איתו? שתוק, אני מסתדר איתו. ואחר נשמיד אותו, היא מגיעה. סופר. הוא הופך להיות סופר. רגע. היי, בום. עכשיו השמדנו אותו ביחד. איזה יופי. היי, סונק, מה אתה עושה? תזדייני. אבא, מה אתה עושה? משוגעים. זה היה יכול להיות יום נחמד. קרדיטס לסרטון המקורי. כן, קרדיטס. הדיבוב ממני. קרדיטס לסרטון המקורי.